בעזרת השם נעשה ונצליח, היום אנחנו נעשה את השיעור על שיעור נוסף בעקבות הדמשיכה על הגאון הקדוש רבי אלחנן וסרמן, שזה בעצם שיחות שלו, שהוא בא ודיבר ואמר לפני מאורעות השואה. תמיד היו את הליצנים האלה שבאו ואמרו לו, עזוב, זה לא בדיוק, זה לא עניינים, זה לא, אתם תמיד חכמים אחרי זה, מי אמר שזה באמת ככה, כל מיני דברים. ולכן כשאדם בא ורואה את הכתובים, שבעצם כל דבר שהוא בא ואמר, הכל, קיים וקרה, במיוחד אפילו בעניינים שהרבה אנשים אומרים, אלו, מה הקשר של הרבנים בדבר הזה? מה הקשר של הרבנים לפוליטיקה? מרן הרב עובדיה יוסף, כשהקים את תנועת ש"ס, באו ואמרו לו, תקשיב, מה אתה צריך את זה? מה אתה צריך את זה? בשביל מה אתה נכנס? עכשיו כולם אוהבים אותך, כולם מכבדים אותך, כולם רוצים בטובתך. בשביל מה? אז הרב עובדיה אמר להם, תקשיבו, כשאני אעלה לשמיים, יגידו לי, למה לא עשית דברים של הפצת תורה, של זיכוי הרבים, מקוואות, בתי כנסיות, למה לא עשית? מה? בגלל שרציתי להיות נחמד? בגלל זה? בעצם הדבר הזה, הרעיון הזה, הרבה אנשים לצערנו לא הכירו את הרב עובדיה, וזה כאב הלב, כי הם הכירו אותו כאילו מתוך הפוליטיקה. אבל בעצם כאן, שבאים בא גאון רבי אלחנן וסרמן ובא לדבר דווקא על ענייני פוליטיקה, שזה בעצם, מה זה פוליטיקה יהודית? הרבה אנשים אומרים, אתה יודע מה זה פוליטיקה יהודית? אדם שהוא מערים, אדם שהוא חכם, אדם שהוא יודע לבוא ולסובב את העולם, זה פוליטיקה יהודית. זה לא פוליטיקה יהודית, זה פוליטיקה אנטישמית. זה בעצם באו, היה פרוטוקול, דבר שנקרא פרוטוקול של זקני ציון. פרסמו ברחבי אירופה כל מיני פרוטוקולים שבעצם כתבו אותם שונאי ישראל, שכאילו הם באים להשתלט על העולם. זה המטרה של היהודים, זה המטרה של עם ישראל, זה מה שהם רוצים לעשות, וזה עורר הרבה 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 שנאה. הרבה שנאה. ואותו דבר גם היטלר. שהוא כתב בספר שלו מיין קאמפף, הוא כתב את כל הדברים הללו, שיש בהם הרבה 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 אנטישמיות, שזה המטרה של היהודים, לבוא ולנהל את העולם, לבוא ולשלוט על העולם. לכן מי שחושב שפוליטיקה יהודית פירושה הוא לבוא ולשלוט על העולם, בשום פנים ואופן. זה לא הדבר שנקרא פוליטיקה יהודית. יש רעיון שבעצם הגאון רבי אלחנן וסרמן היה איתו מאוד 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 חד מאוד, והרעיון הזה בעצם הוא כהקדמה לנושא הזה שאנחנו נבוא ונדבר עליו. והסיפור הזה בעצם הובא בכמה מקומות. אנחנו נבוא ונביא את הסיפור שמאדם ששמע את זה מהרב שלו, ששמע שהיה שם במקום, שהיה רבי אלחנן וסרמן בעצמו. הוא הגיע לרבי אלחנן וסרמן לישיבת יעקב יוסף בניו יורק, בביקורו בארצות הברית. והוא נכנס שם לכיתה של מלמד. היה מלמד מפורסם, הרב יצחק אייזיק טנדלר. אבא שלו, הוא היה אבא של הרב משה טנדלר, שהיה חתן של רבי משה פיינשטיין. אז הוא נכנס לכיתה הזאת, בחן את התלמידים, כל התלמידים ידעו. המשיך לכיתה אחרת,
אף אחד לא יודע. כלום. טוב. שאל אותו, תגיד לי, מתי התלמידים האלה מגיעים לכיתה של הרב טנדלר? זה שעכשיו בחנתי. מתי הם עולים לכיתה שלו? אמר לו, לא, הם היו אצלו שנה שעברה, עכשיו הם בכיתה הזאת. אז אמר לו, תגיד לי, המלמד הזה פשוט מקלקל אותם. הם היו בכיתה הטובה, עכשיו הם אצלו, לא יודעים כלום. אם הוא מקלקל אותם, למה אתה מחזיק אותו? תזרוק אותו מהבית ספר. הוא ענה לו, תראה, המלמד הזה הוא כבר הרבה שנים כאן, הוא מכובד. רבי חנן כעס. אמר לו, איפה כתוב בכל התורה כולה שיש חזקה על ילדים יהודים? יש לך ילד, אתה מלמד אותו אצל רב שהוא לא רב, רב שלא יודע ללמוד. המלמד לא בסדר, תפטר אותו. אין לו פרנסה, יש לו פרנסה, אתה רוצה תיתן לו כסף, תיתן לו כסף. אבל לבוא ולקחת את הנפשות של היהודים, של הילדים היהודים, כי, או, יש לי חזקה, מסכן, זה, זה, זה. כל זה בוודאי לא ייתכן. האמת, נקודת האמת של הרב אסרמן, היא זו שעמדה לו לבוא ולהוציא מאמרים כאלו יקרים, וגם כאן, אפילו שבפוליטיקה אין נקודה של אמת, אומר הרב אסרמן, פוליטיקה צריכה להיות גם על פי האמת, פוליטיקה יהודית. ברור לכל מתבונן, כי דברי ימי ישראל מתנהלים במסלול יחיד ומיוחד, שאין דומה לו, בכל אומה ולשון. הנוקטים בשיטות מקובלות ביחס למדיניות הגלות של היהודים, מודדים במידה של כזב ושוקלים במשקל של מרמה. יש אנשים שיש כל מיני שיטות מקובלות ביחס למדיניות של הגלות של היהודים. אם היהודים ככה היו בסיטואציה כזאת, צריך לעשות איתם ככה, צריך להתנהל, צריך להפעיל קשרים דיפלומטיים, צריך לבוא ולעשות כל מיני דברים. אומר וסרמן, אתה לא יודע איך שוקלים את העם הזה שנקרא העם היהודי. הריגים מודדים במטרים, חלב בליטרים או בכוסות. הבא למדוד משקה, משקאות במטרים, או הריגים בליטרים, הרי הוא חסר דעה. אדם בא ואומר, תן לי ליטר, ליטר חליפה, ליטר מכנסיים. או שהוא בא ואומר לך, תן לי קילו מכנסיים. אז האדם הזה שבא ועושה ככה, הוא חסר דעה. אולם כאלה הם המדינאים החדשים שקמו לנו. אומר, יש מדינאים. אנשים שומרים, פוזות, יש להם רכבים, הבית הלבן, החדר הסגלגל, הם מחליטים לבוא ולנהל את היהודים לפי המוח המדינאי שלהם. כאלה הם המדינאים החדשים שקמו לנו, הם מודדים במידה לא מתאימה. השיטות התופסות אצל עמים היושבים על אדמתם אינם תופסות אצל היהודים. ממדיניות נבונה נדרש להתחשב במסיבות, הכוונה בכל מיני, במכלול הסיבות. כשם שמצבנו הוא מיוחד במינו, כך גם צריכים להיות השיטות המדיניות שלנו. עם ישראל זה בעצם מצב מאוד מאוד מוזר. תסתכל רגע על עם ישראל. 2000 שנה בגלות, 2000 שנה סובלים ו2000 שנה קיימים. איך יכול להיות? איך? הרי זה צריך להיות תרגיל פשוט. אם הורגים אותך כבר 2000 שנה, אם מענים אותך כבר 2000 שנה, אז איך אתה קיים? עוד נוסחה שהיא לא מצויה בכלל, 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 אצל אומות העולם. כל אומה ולשון, ברגע שהיא מחליטה לקבל את המרות של האומה והלשון האחרת, מתבוללים בתוכה. האסלאם מחליט להתבולל להיות נוצרים. הנוצרים מחליטים להתבולל להיות מוסלמים. אז אוטומטית חיים בשלום, בשלווה, כולם קיבלו על עצמם את הכל. אצל היהודים קורה משהו מוזר. ברגע שמחליטים להתבולל, אומר אלוקים, אני מביא עליכם שואה. אומר אלוקים, אני מביא עליכם צרות ואיסורים, וכמה שאתה מנסה להתקרב לגוי, הגוי יותר ידחה אותך.
איך אמרו גדולי ישראל עוד לפני השואה? אם יהודי לא יעשה קידוש, יבוא הגוי ויעשה הבדלה. מה ההיגיון בזה? מה ההיגיון? מה ההיגיון שעם ישראל, בשעה שיושבים לומדים תורה כל היום, כמו התקופה של חזקיה מלך יהודה, אז הקדוש ברוך הוא מסלק את כל האויבים בלי נשק, בלי חיילים, בלי כלום. כל הדברים הללו לא קיימים באומות העולם. ואדם שחושב עם ראש של אומות העולם על עם ישראל, אומר, זה כמו שאתה מודד ליטרים חליפה. כשם שמצבנו מיוחד במינו, כך גם צריכות להיות השיטות המדיניות שלנו. שיטות אלו ניתן למצוא רק בתורה אשר חזתה וגם הגידה את הכל מראש. אלפי שנה הוכיחו עד כמה צדקו שיטות התורה. מהי שיטות התורה? כאן הוא מביא גמרא במסכת כתובות, קי"א עמוד ב', ששלוש שבועות השביע הקדוש ברוך הוא את ישראל, אל תמרדו באומות. אחת משלושת השבועות היא שהיהודים לא יהיו מהפכנים. ירא את השם בני ומלך, ואם שונים, אל תתערב. זה פסוק במשלי כ"ד כ"א. יתרו בנו, אם מקיימים אתם את השבועות מוטב, אם לאו אני מתיר בשרכם כצבי וכאייל, הנרדפים על צוואר, השבעתי אתכם בצבאות ובאיילות השדה. זה פסוק בשיר השירים, פרק ב', פסוק ז'. בעצם במאמר הזה של שלושת השבועות, בא וכתב הרבי מסאטמר, זכר צדיק לברכה, ספר שלם על זה, שאסור היה אז בתקופה של הציונות לבוא ולעלות לארץ ישראל, זה התגרות באומות וכו' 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 וכו'. באמת באותה תקופה מסוימת הדברים הללו היו נכונים מאוד. היה בזה גירוי באומות וכל הדברים הללו נוראים. יש קונטרס שחיבר אותו דוקטור אחד, השם שלו דוקטור אפרים חיים ברח, מארצות הברית. הוא עבר את כל מאורעות השואה, ולפני כן גם היה שם באירופה, והוא אמר, מה שהציונים באו ועשו, למרוד באומות, זה מה שהביא את השואה. הם באו ופרסמו, הרצל וקלצקין וגולדמן, שלושת הראשי פאור הללו, הם באו וכתבו כל הזמן כתבות, בכל העיתונים של האנטישמים, שהיהודים בעצם, הם מורדים, בחברה הגרמנית, הם מורדים בחברה המדינית, עד כדי כך שאחד מהם כתב שכל המפלה של גרמניה במלחמת העולם הראשונה זה בגלל היהודים. והם כתבו בכל הכתבות ואמרו, תדעו לכם, רק ברגע שהיהודים יעזבו את הארץ שלכם, אתם תתחילו להתפתח. היהודים לוקחים לכם את הכל, מוצצים לכם את הדם. הרצל עצמו הלך ונפגש עם אחד מגדולי האנטישמים שהאמין בעלילת דם. הם אמרו, אנחנו נבוא ונדחוק את כל יהודי הגולה, שלא יהיה להם כיף, שלא ייהנו בחיים, שירדפו עד צוואר שמה בארצות אירופה, והגויים יבואו וינסו להשמיד אותם, ואז הם יברחו אלינו, ואז אנחנו נבוא וניכנס לשלטון, ניכנס למלוכה. הדבר הזה בעצם כואב, כי גאולת ישראל הייתה צריכה להיות. אם קמה המדינה, בוודאי זה היה צריך להיות. אבל השאלה באיזה דרך? צערנו היא באה ועברה עם הרבה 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 דם. היא באה ועברה עם הרבה הרבה צרות. היא באה ועברה עם הרבה הרבה בעיות. האדמו"ר הרבי מקוצק היה אומר דבר מדהים. הוא אמר, אז היא קמה התנועה בקום המדינה, קמה תנועת בילו. מה זה תנועת בילו? ראשי תיבות, בית יעקב, לכו ונלכה. מאיפה הם המציאו את הדבר הזה? בית יעקב, לכו ונלכה. הם הכירו קצת תנ"ך. פתחו בספר ישעיה, פרק ב', פסוק ה', והם מצאו שם פסוק. בית יעקב ללכו ונלכה, אמרו ראשי תיבות בילו. אמר הרבי בריסק, אם הם היו מוסיפים עוד שתי מילים של הפסוק ומתנהגים כך, כל גאולת ישראל הייתה ברחמים. איך?
בית יעקב לכו ונלכה באור השם. זה לא בית יעקב לכו ונלכה כי בא לנו, כי אנחנו לאומיים, כי אנחנו ציונים, כי אנחנו גאונים, כי אנחנו יש לנו שלטון בידיים, כי אנחנו מדינאים, כי אנחנו דמוקרטיים, כי אנחנו שולטים, כי אנחנו יפים. כל הסיבות הללו הם לא. הסיבה היחידה הם לכו ונלכה באור השם. באור השם אתה יכול להחזיק מעמד. באור השם אתה יכול לבוא ולהצליח. באור השם אתה יכול לבוא ולגדול. אבל אם זה בית יעקב לכו ונלכה באור הפוליטיקה, באור הצבא, באור המדינה, באור המדיניות, אז לצערנו אתה נמצא במצב מאוד מאוד קשה. המצב הקשה הזה גורם לאדם להגיע למצב כזה שברוך השם יש כאן הרבה טובים, הרבה דברים טובים במדינה, אבל לצערנו רוב המדינה חילונית, רוב המדינה מחללים שבת, רוב המדינה השם ירחם תומכים בכל העניינים של הפריצות, של סדום ועמורה. וזה כואב הלב. המדינה הזאת הייתה יכולה לקום על מורשת תורת ישראל. אבל בשעה שהיא קמה בידי כופרים, אז היא המחלוקת גדולה בין גדולי ישראל. האם המדינה היא עקבתא דמשיחא או התחלתא דגאולה או מעשה שטן? הרבי מסאטמר אמר מעשה שטן. עשינו על זה שיעור. סאטמר והציונות. באנו ואמרנו. כי אז בזמנו זה היה נראה כמעשה שטן, כי הרבה בהתחלה הלכו. אבל הקדוש ברוך הוא ברוך השם ממתיק את זה, שיש לנו ברוך השם ארץ ישראל עם הרבה תורה, עם הרבה דברים טובים, עם הרבה דברים מיוחדים. אבל אותם דרך התאים של אותם האנשים החוטאים, בוודאי הם לא היו בגדר של מגלגלים זכות על ידי זכאי. זה היה יותר בגדר של חובה על ידי חייו, והקדוש ברוך הוא הקים מדינה. ככה שהחכמים שיודעים קצת את תולדות הציונות אומרים שהקדוש ברוך הוא לא הקים לנו מדינה יהודית בזכות הציונים. אלא למרות הציונים. לא בזכותם, אלא למרות שהם היו, והם היו אמורים להפריע בכל התהליך. הקדוש ברוך הוא ריחם ונתן לנו. אז בעצם כל הרעיון הזה לבוא ולהיות מדיני, לבוא ולהיות גאון, בכל מיני תהליכים, בכל מיני טקטים, בכל טקטיקה ועניינים, וכן, ואנחנו נעשה, וטוב, וזה וזה, כל הדברים הללו, הם בעצם לא מתאימים לעם ישראל. לא מתאימים לעם ישראל. לכן גם בבחירות שהיו עכשיו בארצות הברית, הייתה שאלה גדולה. האם כדאי לבוא ולתמוך בטראמפ, שהוא אוהב יהודים, אבל מצד שני מחובר לנוצרים, למיסיונרים, או לשני, שפחות אוהב יהודים. אבל הקדוש ברוך הוא בא ועשה דבר כזה מוזר שלכאורה נראה. כיוון שיש דין של הכרת הטוב, אז היה צריך לבוא ולבחור במי שעשה טוב עד עכשיו ליהודים. בא הקדוש ברוך הוא ועשה, לא, לא, לא. למה? ראיתי אחד מגדולי ישראל אמר דבר נפלא. הוא אמר, אנשים יותר מדי בטחו. יש לנו נשיא שמה שאוהב אותנו. יש לנו נשיא שהוא יבוא ויעשה הכל בשבילנו. לא צריך לבוא, הכל בסדר. הכל בסדר. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם חושבים, אתם בוטחים בבני אדם? שלום, נגמר. זה מה שבעצם הגמרא אומרת במסכת מגילה. בדף תדבר עמוד ב', כמה וכמה טעמים, למה אסתר הזמינה את המן לסעודה? מה ראתה אסתר שהזמינה את המן? הרבה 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 טעמים. רבי נחמיה אומר, כדי שלא יאמרו ישראל, אחות יש לנו בבית המלך, ויסיחו דעתה מן הרחמים. מה הפירוש? עם ישראל יגידו, מה אנחנו מפחדים? אסתר, אתה יודע מה אסתר, מסובבת את החשברוש, אתה יודע איך החשברוש משוגע עליה. סובבת אותו, עזוב אותך, אין לנו, לא צריך לעזוב, עזוב, לא צריך לעזוב בתשובה, לא צריך לדאוג. אסתר, אתה יודע מה, אחשוורוש, יום ולילה, אחשוורוש, איתה, אין, אסתר, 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 אמרה אסתר, וואי, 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 הם בוטחים בי, זה רק יכול להביא לנו צרות, מה אני אעשה, אזמין את המן, אנשים יגידו, שמעת, אסתר, הזמינה את המן, הזמינה את המן, בטח כנראה היא גם חוטאת איתו, בטח כנראה, אתה יודע מה היא עושה איתו? וואו, את המן? המלכי, הגגי, זה כמו שבן אדם, אישה בחורה, תזמין את היטלר אליה הביתה. יש דבר יותר גרוע מזה? ועוד יושבת איתו, וצוחקת איתו, ושותה איתו לחיים. המן, וואו, וואו, בטח היא השתמדה, בטח היא נהייתה מהקפואים, האלו שמוסרים את היהודים. קיללו אותה, חירפו אותה, גידפו אותה. אסתר אמרה, הכל שווה לי. העיקר, העיקר שלא יחשבו, יש לנו אחות בבית המלך, ויסיחו דעתה מן הרחמים. ומה ההבנה בזה? זה בדיוק מה שאומר כאן רבי חנן וסרמן.
אנשים חושבים, אחות יש לנו בבית המלך. יש לנו צבא, יש לנו שלטון, יש לנו מישהו שילחש לנשיא, יש לנו מישהו שילחם, יש לנו שבק, יש לנו מוסד, יש לנו מישהו שילחם. יש לנו מישהו מדיני, מישהו שיודע לדרוש באום, כל הדברים הללו הם נחמדים וטובים. אבל הם בגדר של אחות לנו בבית המלך. אומרת אסתר המלכה, אני מעדיפה שיבואו ויחשבו שאני חס ושלום ממרתי את הדת שלי, אוהבת את המן, מתחנפנת לאמן, מפחדת מאמן, מחבקת את המן, תגיד מה שאתה רוצה, העיקר שלא יסיחו דעתה מרחמי השם, לא ישכחו מרחמי השם. זה ההבדל בין הליך מדיני להליך יהודי. הליך מדיני זה אחות לנו בבית המלך, הליך יהודי זה שלא יסיחו דעתה מן הרחמים. אפילו על חשבון המדיניות. יהי רצון שנזכה אנחנו למדינאים טובים, והמדינאי הכי טוב שיהיה זה מלך המשיח. כי הוא מלך המשיח לא הולך להילחם, ברוח שפתיו ימית רשע. לא נלחם, אתה לא בסדר, נעלם. אתה לא בסדר, נעלם, לא מתווכח. זהו, הכל בסדר, אין ויכוחים, אין כלום. הוא יבוא ויקוף את כל עם ישראל, לשמור את התורה, לשמור את המצוות, יבוא וילחם באויבי ישראל, באויבי תורת ישראל. וזה בעצם לא יהיה פוליטי קורט, כמו היום. נגמר. אמת, מארץ תצמח. ויהי רצון שנזכה הלאה לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים. יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר. גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות את הרבים הרבה דרכים. בעזרת השם תיהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.